ומהחלטת הממשלה להחלטה 1325 של האום. בשנתיים האחרונות פועלים ארגוני נשים לקדם תוכנית פעולה כוללת אשר תהווה בסיס לתוכנית ממשלתית לשילוב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום. ב-31 באוקטובר, 13 שנים בדיוק לאחר החלטת האום בעניין, השיקו הארגונים את התוכנית ליישום החלטת האום בישראל. יש לנו את המומחיות ואת הידע ואת הרצון לא רק לכתוב תוכנית פעולה כוללת, אלא לשים תשתית אחרת למושג הביטחון, להכניס לתוך תוכן של נשים שלום וביטחון משהו אחר, כי מתוך זה יבוא השינוי. לתוכנית שהוצגה 5 יעדים: ייצוג שוויוני של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה במוקדי קבלת ההחלטות, הטמעת ניתוח מגדרי בקבלת ההחלטות, הגנה על נשים מאלימות המופנית נגדן, מניעת סכסוכים אלימים ומיגור הגזענות, ולבסוף קידום תוכנית פעולה והטמעתה במשרדי הממשלה. האירוע שהתקיים בהשתתפות שרת המשפטים ציפי לבני ונושא תפקידים מטעם האום והאיחוד האירופי, נחתם בפאנל של חברות כנסת. אני חושבת שחלק ממה שחזק בתוכנית הזאת, הוא בדיוק שהיא מדברת, היא מדברת על לפנות לקהלים חדשים ורבים. היא מדברת על פנייה לרוחב בכל המקצועות, בכל מיני צמתים בחיים, אם בבתי ספר ואם לאורך השנים של הלימודים. התוכנית הזאת בעצם בדיוק מדברת על להכניס את התכנים המגדריים, אבל מה שהיא בעצם מציעה זה לעשות ג'נדר מיינסטרימינג אחד גדול לאורך כל הדרך, מה שנקרא across the board. אנחנו כחברות הכנסת, אני כפי שהכרתי את הפעילות המשותפת שלנו, אין ספק שיד ביד אנחנו כל הליכי החקיקה נקדם יחדיו.